שלהם? אני לא אחראי על כדורגל, אני אחראי רק על הכדורגל שלי. ותפקידנו, כמו שאני אומר, להמשיך לשחק כדורגל טוב, ואני מאמין ב-100% שברגע ששחק כדורגל טוב, אז התוצאות יבואו והשערים יכבשו. אספתי, מה תפקידו בצוות? יפה. ומה תפקידו של העוזר ההולנדי? עוזר מאמן. הוא צריך להגיע לקראת שישי, ביום שישי בערב או בצהריים, לא יודע בדיוק מתי, ולא נראה לי שהוא היה ספסל, כי הוא עדיין לא מכיר את הקבוצה ולא יודע כלום, אבל אין לי מושג. גיא לוזון מתוך מסיבת העיתונאים. כן, שמע, אני אגיד לך בגדול מה אני חושב על מסיבת העיתונאים הזו. אני קצת לא מתחבר לדברים, אני חושב שהדברים די מנותקים, הדברים קצת רחוקים ממה שאני חושב, איך שאני רואה את הדברים, אבל אני אשמח גם להעלות שהחבר'ה שלי קצת יעזרו לי. ניאב נחמני, צהריים טובים, דורון בנדור, צהריים טובים. אלעד אסולין איתנו פה גם באולפן. תשמע, דורון, אתה יודע, אני חייב להיות לכם כן. אתה יודע כמה אני מכבד אותך ואוהב אותך, וכמה אני אוהב את נחמני, וכמה אני מכבד את אסולין. אבל אתה יודע, שאני רואה את הנתונים של גיא לוזון לפני המסיבת עיתונאים, אני חושב שזו הייתה מסיבת עיתונאים עדינה מדי. אני גם אסביר לכם למה. רק חסר שהוא באים נותינו גם שוקולד צד וסוכריות צד. אתה יודע, אני חייב, דורון ונחמני ואסולין, לעבור איתכם רגע על כמה נתונים. המאזן של הצוות המקצועי במכבי חיפה עד עכשיו, מאז שגיא לוזון הגיע, 9 ניצחונות, 4 תיקו, 13 הפסדים, מתוכם 12 הפסדים על האפס. הוא השיג בסך הכל 31 נקודות מתוך 78 אפשרויות. 40, פחות מ-40% הצלחה. המאזן הגרוע ביותר של מאמן במכבי חיפה אי פעם לדעתי. עכשיו, אתה יודע, אתה בא למסיבת עיתונאים כזאת, צריך קצת יותר שיניים. איך יכול להיות שהוא מסיבת עיתונאים שלמה מדבר, שהוא הולך לכבוש 4 ו-5 שערים נגד אשקלון, שהוא הולך לכבוש 20 פעם לשער, אנחנו רואים את אותו כדורגל? דורון? ראשית, אני מסכים איתך לחלוטין. אני רק חושב שאתה יודע, כולנו מריחים ומבינים שיכול מאוד להיות שיש התרחשויות במכבי חיפה. אבל למה אף אחד לא שואל אותו? שנייה, מה זה יעזור? מה זה יעזור? רגע, שנייה, מה הוא יעזור? אני לא מסכים. רגע, שנייה, יניב, אנחנו יודעים את הבעיות המקצועיות. אנחנו יודעים שגיא לוזון עד עכשיו נכשל. דורון, אבל רגע, דורון, אני מתפלא עליך. אני בא למסיבת עיתונאים, הוא אומר שהוא יפקיע 4-5 שערים, מכבי חיפה הפסידה על 0-12 משחקים. למה לא לשאול אותו למה קאיו לא פוגע? למה אולי קוסטנטינוב זה נפילה? איך זה יכול להיות? אז אם האזנת למסיבת עיתונאים, זו הייתה השאלה לקראת הסיום שבאתי לשאול אותו למה קאיו לא מתקדם ולמה... אבל הוא לא עונה לכם. עצרות, אמר לא, אני מתעסק רק במשחק. מה לבוא, בכוח ולתת לבן אדם, לא יודע מה. אבל אין ספק שזו מסיבת עיתונאים שמשקפת את מה שעובר על גיא לוזון, שהוא יודע טוב מאוד שמגיע עוזר מאמן שלא הוא הביא אותו, ואם יש כל מיני התרחשויות, יכול מאוד להיות שהלך מאחורי גבו, הכל יכול להיות. אני לא יודע מה הלך, לדעתי הלך מתכנן כל מיני מהלכים, ואם המשחק מול אשקלון הופך להיות משחק קריטי, ויכול להיות ששבוע בנראה מאמן שיעי בשבע שנים. אני חייב לשאול אותך שאלה, נחמני, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה רוצה להגיד לי שאם גיא לוזון נצח את אשקלון, אגב, אני חושב שזה הולך להיות משחק סופר קשה, אם הוא נצח אותו 2 או 3-0, אז הכל בסדר פתאום? ליאב? לא בסדר, אבל הוא ימשיך לדעתי כרגיל, ומעבר לזה, דיברת על המסיבת העיתונאים, שלדעתך הזויה, אבל שים לב שגיא לוזון... אני הרגשתי כמו מערכון בארץ נהדרת. תקשיב, גיא לוזון, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל בשבועות האחרונים עבר איזושהי סדנת תקשורת, וכל שבוע יושבים איתו דודו בזק ו... המנכ״ל אסף בנדוב ואומרים לו, מעבירים לו את המסרים מה להגיד במסיבות העיתונאים. אז אני יכול להגיד לך שגם נכשלו מבחינתי, אם ככה הוא עונה במסיבות עיתונאים, הוא נותק מהמציאות לפי דעתי. אם הוא אומר שהוא הולך לגבוש 4 ו-5 שערים נגד אשקלון בעיבות 20 פעם לשער. אז אני לא בטוח שאמרו לו לגבי 4-5 שערים, פה אני חושב שזה נחמני, תוספת של גיא לוזון. נחמני, אני סליחה שאני קוטע אותך. הוא חוזר על אותו דבר על הדומיננטי, נחמני, נכון, אני קוטע אותך, סליחה, אבל אתה יודע, אסולין, גם ברשותך אני חייב לשאול אותך. אתה יודע, הוא כל הזמן אומר מתסכל, אם ואם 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 ואם. בוא'נה, אנחנו מכבי חיפה, כשיושב מאמן גיא לוזון או מישהו אחר, הוא הפנים של מכבי חיפה. לא צריך שאסף בן דוב ודודו בזק יגידו לו מה להגיד. תראה, הוא בטוח שהכל זה חוסר מזל. הוא אומר, אני יכול, כמו שהפסדנו, אנחנו יכולים גם לנצח 5 משחקים ברציפות ולהתקדם למעלה במעלה הטבלה. זה לא ככה, זה לא המצב, אבל זה מה שהוא חושב. אתה יודע מה? אולי, כמו שאתה אומר, אולי אם באמת, כמו שליאב אומר, וזה נכון, שגם דודו וגם אסף הם מעבירים אותו סדנה, אולי גם הם צריכים לבדוק את עצמם. דורון, אתה לא חושב שבאיזשהו מקום... דורון, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה יודע, אתה מבין כדורגל, אתה חי את מכבי חיפה ואתה חי את הכדורגל שנים. אתה לא חושב שהוא מנותק מהמציאות באיך שהוא עונה? אני חושב שהקבוצה מנותקת ממה שקורה איתה במגרש. אני חושב שהקבוצה... אתה יודע שאם יובל נעים, שאני מכיר אותו טוב, והוא אריה של כדורגל, שומע שגיא לוזון אמר שאנחנו באים להפקיע 4-5 שערים נגד אשקלון. אתה יודע איך אשקלון יבואו כמו מטורפים? איך אפשר להגיד דבר כזה? ראשית, ברור, ואמרנו לא פעם ולא פעמים לגבי התבטאויות של גיא. אבל באמת, ואתה יודע, אני לא רוצה לפגוע ולהעליב אף אחד, אבל זה לא משנה מה הוא יגיד. באמת שגיא לא משנה שיביא תוצאות. גיא היום נמצא במצב שלא משנה מה הוא יגיד, ואיך יגיד, ומה יאמר. חבר'ה, הוא נמצא במצב של... דורון, אתה יודע מה? ככה מחק מלא להיות פה, רק שנייה. ככה מחק מלא להיות פה, והוא יודע את זה. אתה יודע כמה זמן אתה אומר את זה? אבל
אבל מה לעשות, תקשיב טוב, המועדון הגיע לך, שהחליט להשעות את המהלך הזה, אז בסדר, אז נותנים להלך ללכת, והשבוע כבר לא היה, אז הוא יגיע רק מחר, כמו שאנחנו מבינים בערב, יחד עם העוזר מאמן. הוא משחיל פה עוזר מאמן שגיא לאוזון לא בדיוק חפץ בו, יותר נכון, זה לא היה זה שאיש שרצה אותו. חבר'ה, קוראים פה דברים, קוראים, לא יכול להיות שהלך, יושב בשקט ולא מתכנן פה. דורון, אבל כמו שזה נראה כרגע, ליאב, תקן אותי אם אני טועה, כמו שזה נראה כרגע, הלך לא הולך לעשות כאלה שינויים גדולים. אנחנו לא יודעים, אתם לא יודעים על משהו שבאמת הולך להיות חוץ מהגל של עוזר מאמן. אני יודע רק על דבר אחד, יניב, אני יודע רק על דבר אחד, שמכבי חיפה קיבלו החלטה ברגע שהלך בא, ישבו וחשבו, אמרו, אוקיי, עכשיו מחליפים את לוזון, מי מגיע? הלך צריך להביא בן אדם זר, עד שהוא ילמד את מכבי חיפה, אנחנו נהיה בחודש מאי, ואז מה יגידו? הוא לא ידע את הקבוצה, בדיוק מה שאמרו על גיא לוזון. הוא לא בנה את הקבוצה, זה לא קבוצה שלו, הוא צריך לבנות עוד פעם בשנה הבאה. אתה יודע מה? אבל מה? אני פחד שבמידה ויפסידו, יתחילו להגיד חודש מה הוא פה, מה הוא עושה. אז הוא נוח לו אחר שהמצב הכל נופל לגיא. אבל אני קוטע אתכם. דורון בן דור אמר לי משהו חכם אחרי הדרבי. אני לא יודע אם הוא זוכר. הוא אמר לי, יניב תמיד יכול להיות יותר גרוע. אם מכבי חיפה תפסיד לאשקלון ביום שבת חלילה, אתה קבוצה תחתית. דורון. מה זה תחתית? אתה נקודה מאשקלון, אתה קבוצה תחתית פרופר. תקשיב, זה באמת לא משנה מה גיא אומר. אמיתי, אני אומר לך, זה כבר לא מרגש אותי. זה לא משנה לי. תביא תוצאות. תביא כשהמגן נותן כדור באורך איך קוראים לו, לסינטאיו. הסינטאיו לא צריך להיות עם הגב ולקבל כדור ומבוקה הולך קדימה, ואז התקפה מתפרצת. תגרום לכך שגרשון... דורון, תגיד, אבל אני שואל אותך עוד שאלה. אולי באמת, אתם אומרים שאסף ודודו מייצין עוברים לו מה להגיד. אני לא אמרתי דבר כזה. אני אומר, אני לא יודע. יכול מאוד להיות שמייצין לו, אגב, זה לא פסול. אוקיי, לא פסול בכלל, והכל בסדר. השאלה שלי כזו, אם רואים שהדברים של גיא באיזשהו מקום הם לא לעניין ולא מתחבר, למה לא לשלוח רק שחקן? אי אפשר קודם כל באופן טבעי שולחים מאמן, ואי אפשר לשלוח רק שחקן. עשו איזה פעם אחד עם אור בוזגלו, ואז כל התקשורת יצאה להם, גיא מפחד לדבר. תכף היום היו מביאים רק שחקן, כולנו היינו בביקור. אבל המסיבת עונאים הזו, אני לא הרגשתי שהיה פה משהו, הכל היה עדין. לא, כי כולנו מבינים מה הולך לקרות. אחרי 4-5 שאלות הוא אמר תפנו לשחקן, לא ביודמתו. בואו נהיה גם כנים, אני מסכים, אני בטוח שגם נחמני וגם אזולין יסכימו איתי. כולנו מבינים את התרחשויות הבאות, אם חלילה מה קורה פה במול אשקלון. אני לא, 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 עצור, עצור, עצור. אני יכול, אתה יודע, אני יכול לחזור, זו מנטרה חוזרת, גם שלך, גם שלי, גם של כולם. גם אתה אמרת שאם הוא מפסיד את הדרבי, הוא לא נשאר פה. והוא ביום שבת מאמן מכבי חיפה. אז אני לא יודע על מה אתה מדבר. ראשית, לגבי הדרבי... מה זאת אומרת, נחמני, אתה חשבת, אתה היית משוכנע שאם הוא מפסיד את הדרבי, הוא עדיין מאמן מכבי חיפה, גם נגד אשקלון? אני הייתי בטוח שלא. אני אמרתי בכל הזדמנות שגם אם הוא מפסיד את הדרבי, הוא ממשיך בתפקידו כמאמן מכבי חיפה. הפתעת אותי מאוד, אני אומר לך את האמת. אני מאוד מופתע. אני הייתי משוכנע שזעזוע, אבל ברגע שאמרו לי שהלך יום למחרת הלך, הבנתי ששום זעזוע לא יהיה, לפחות עד שבוע. דורון. אתה יודע, ברגע שמנהל מצוי עוזב, מה אתה מצפה שיש זעזוע, מי יעשה אותו בדיוק? גיא פה מסיבה אחת, כי עדיין לא מצאו לו את המחליף הראוי, זהו. תראה, אני באתי דעתי, דורון, אליה ועשו לי מההתחלה, אני חושב שהלך היה צריך להגיע עם צוות מקצועי שלא זר, לעשות ישר את השינוי, אבל זה כבר סיפור אחר, הוא לא עשה את זה. דורון, שאלה אחרונה, לפני שאנחנו נפרדים ממך, תספר לי על השחקנים, מה קורה בחדר הלבשה? מה התחושות שלהם? סך הכל התחושות מאוד מאוד קשות, אין ספק שהשחקנים תשמע לבוא ולספוג פעם אחר פעם בוז מהקו כשהם באים לקבל עידוד מהם בסיום, אתה יודע להודות להם, אז זה לא פשוט, הם עוברים ימים, שעות, איך שאתה רוצה. מי מדבר איתם אבל? יש מישהו שעוזר להם מלבד גיא? כי אתה יודע מה, בוא נעצור רגע את גיא עם המשוואה. קודם כל הביאו, אם אני לא טועה, הביאו איזה פסיכולוג, נכון? לא מזמן, פרסמנו, לפני חודש וחצי, זה פסיכולוג ספורט. כן, הפסיכולוג ספורט, עם כל הכבוד, לא ראיתי איזה שינוי הביא. אז הם מביאים... לא, אבל... אולי איתם לדשא בחימום. אגב, אני לא אוהב את זה. אני חושב שאם יש פסיכולוג, אני חושב, דורון, ליאב, אם יש פסיכולוג, הוא צריך להיות איתם בחדרי חדרים. אף אחד לא צריך להכיר אותו, לדעת מי הוא. אין לו מה לעשות על הדשא. גם את אלכון. אם יש פסיכולוג והם נראים ככה אחרי חודשיים או חודש וחצי של עבודה שלו, אז לא מעט סימני שאלה לגבי מה שקורה במכבי חיפה, והבעיות כנראה הן עמוקות מאוד, כי אף אחד לא מצליח כרגע לפתור את הדברים, לא פסיכולוג ולא גאי ולא כלום. דרך אגב, אני רוצה לציין דבר אחד אחרון. בסיום הדרבי גיא אמר שרוב מס הוא חתם אחרי שהוא יישאר את החתימה, אחרי שהוא דיבר עם הלך, והיום הוא אמר שהוא בכלל לא דיבר איתו. הוא עדיין לא דיבר עם רוב מס, אז איך אתה מאמן, מחתים, עוזר מאמן שהוא עוד לא דיבר איתו? תשמע, הדברים, אתה יודע, יש כל מיני דברים שיוצאים וצצים, אנחנו לא כל כך יודעים מה קורה, בואו נקווה שבאמת מכבי חיפה ביום שבת, קודם כל נצליח את המשחק. דורון בן דור, תודה רבה. דורון בן דור, תודה רבה לך. נחמני, תישאר איתנו, אני חייב לשאול אותך משהו על שיר צדק. אתה יודע, הערב בלם הפועל באר שבע יעמוד בפני ועדת משמעת, מאוד מאוד קריטית מבחינתו. ספר לי קצת התחושות שלו, מה הולך להיות, אנחנו לא יודעים מה הולך להיות, אבל אתה יודע, פחות או יותר. הבטן שלו מתהפכת כבר במשך כמה ימים, אני יודע, עוד לפני ההמראה לשווייץ, ו...
והוא נמצא כל היום עם המשפטן השוויצרי שהפועל באר שבע שילמה, אני אומר לך, עשרות אלפי יורו כדי שהוא ייצג את שיר צדק בדיון הזה. והטיעון המרכזי של שיר צדק איתן לתום לב. זה קו ההגנה שלו, תום לב? זה תום לב, בידיעה שהוא יקבל עונש, אבל המטרה היא להפחית את העונש. איזה עונש הוא עלול לספוג במידה בירושה? המקסימלי יש שנתיים, אבל כל מי שדיברתי איתו בפול באר שבע, כולל הבעלים אלונה ברקת, אופטימיים, שעונש יהיה פחות משנתיים. אני אומר לך שהם קונים עכשיו שנה, שנה ושלושה חודשים, הם קונים, לוקחים בשתי ידיים. מאוד משמעותי. ליה, יש לי שאלה אחרונה. במידה והוא לא יוכל לשחק בליגות אירופאיות, הוא יוכל לשחק בסין למשל? אני לא בדקתי את העניין, אני דברים שלא בדקתי. כי שווייץ, שווייץ זה אוופה, אז הוא יכול למצוא את עצמו משחק, פשוט, אתה יודע, סין, יפן, דרום אמריקה אולי. שמעתי גם על סין וארצות הברית, אבל אני יכול להגיד לך חד משמעית ש... צריך לחכות. בגלל עניינים משפחתיים, בגלל עניינים משפחתיים, ויניב אולי יתחבר לזה יותר, שיר צדק לא מתכוון עכשיו לקחת את כל הפקלאות ולטוס לסין. תראה, אני חושב שבסופו... אני חושב שבסופו של דבר, ברגע שהוא יקבל את ההכרעה, את מה שקבעו שיקרה, רק אז הוא יחליט ויראה מה הוא עושה. בואו נקבל את טוב, אני מאחל לו רק טוב לבחור הזה. יש פחות או יותר החלטה שאם הוא הולך להרחקה ארוכה, יכול להיות מצב שהוא ימשיך באיזשהו מקום בהפועל באר שבע, אלון הבטיחה לו את השכר עד הסוף. כל הכבוד. חודש עד תום החוזה, ומעבר לזה, יניב. תשמע, אין ספק, וכל הכבוד לאלון על איך שהיא מתייחסת לשחקן ואיך שהיא מטפלת בסוגיה. כל הכבוד, בואו נקבל לבשורות טובות. ליאב נחמני, תודה רבה. ביי ביי, יש לו עוד משחק נגד פלזן היום. ברור, אנחנו יודעים. מה אתה אומר? מה יש שם היום? הצ'כים לא פראיירים. חסר סיכוי, אין בעל לבאר שבע על חמש. חסר סיכוי? לא, מבחינת הסיכויים של באר שבע לעלות. כן, אבל בשביל הכבוד, בשביל העיר, בשביל הקהל. איך אמרה לי אלונה? 300 ומשהו אלף יורו לא הולך ברגל. בצדק. טוב, שיהיה בהצלחה, נחמני, סע בזהירות לבאר שבע. תודה רבה. תודה, נחמני. אסולין, בוא נשאר רגע, נחזור להפועל חיפה, אתה יודע. נכון. מובילת ליגת העל. נכון. בצורה משכנעת ובצורה יפה וטובה. תגיד, היית במסיבת עיתונאים היום? הייתי במסיבת עיתונאים היום ב-10:30 בבוקר, באצטדיון קריית חיים. דם אהבתי שכל העיתונאים ניסו להוציא מניר כותרת על הדרבי, הוא בשאלו, מצטקל כבר לשדוד. זהו, היה ניצחון נהדר בדרבי, ניצחון יוקרתי, חזרנו למקום ראשון, זהו. מסתכלים אחר על אשדוד, מסתכלים על המשחק הבא בשיא הרצינות, הוא לא נתן לשחקנים אפילו יום חופש, למחרת כבר היה להם אימון, כי הם רצו להתקדם לקראת המשחק. אין שום חשיבות למה שקרה בדרבי, היחס היחידי לדרבי הוא לקחת משם את הלחימה ואת ההשקעה, לקחו את השלוש נקודות, מתקדמים הלאה. ניסו קפילוטו חוזר מהרחקה, גל הראל עשה משחק יוצא מן הכלל. נכון, אז גל הראל יכול להיות בסיטואציה מסוימת שהוא ימשיך בהרכב, אבל לא בתור בלם, אלא במקום השוודי שטקוס, שהוא טיפה יש לו איזה תשישות, והוא יכול לפתוח כקשר אחורי, אבל לזה אנחנו צריך להתקל ביום של המשחק. אתה יודע, יש סוג של ירידת מתח, אחרי שאתה מנצח משחק גדול, במיוחד כמו דרבי, יש ירידת מתח. השאלה, אתה יודע, איך ניר באמת יכול להביא עוד פעם את השחקנים באשדוד, שמסגש לא קל בכלל, איך להביא את השחקנים ב-100%? אז אני מאמין שהוא יצליח בזה, כי גם ראיתי אותו היום, היום היה גם רב במתחם אימונים, אני ראיתי... רב למה? לא, הוא נראה לו משהו שחנוכה, היה שם איזה משהו, והיה לא שם... לא יכלו יותר מהסוגניות. וניר שוחח איתם, וניר שוחח איתם, גם אחר מכן היה אספה ארוכה, וכבר העיתונאים כבר התקפלו משם. אווירה טובה. אתה אווירה טובה, חבר'ה. פול חיפה לאט לאט. אלעד אסולין, תודה רבה. תודה רבה. הכוכב שלנו, אלעד אסולין, כתב הספורט. שמה, הוא בא בריצה מהמסיבת עיתונאים, נכנס לפה בגליץ' בלי הפסקה. היה בשתי מסיבות עיתונאים, מדהים, כל מדהים, הכבוד. מדהים, כל טוב, הכבוד. רגע לפני שיוצאים לפרסומות, אנחנו עם חידת הספורט של לנדרובר, שואלים אתכם, המאזינים שלנו, כמה משחקני הסגל של הפועל אשקלון כיום הם שחקני מכבי חיפה לשעבר? יניב, אולי אתה יודע את התשובה. כמה משחקני הסגל של הפועל אשקלון כיום הם משחקני מכבי חיפה לשעבר? את התשובה אתם יכולים לשלוח ל-072-380-175, בין העונים נכונה, תוענק, מטריה ממותגת של לנדרובר וגם כרטיס זוגי לסרט, מתנת. מותגי העל קרובים עליכם מתמיד. יגואר ולנדרובר, באולם תצוגה חדש, בעלי מלאכה 17 חיפה. לפרטים כוכבי 9368. יגואר ולנדרובר. בזמן הפרסומות רוצים לדבר, להמשיך לשוחח איתכם, המאזינים שלנו, עדי כל הקבוצות בפייסבוק, עמוד הפאנל. תיכנסו, תגיבו, תצפו, פרסומות כבר חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! חזרתי. למה יצאת? לא יודע, אמרו ילדה. למה יצאת? אני חייל טוב, עושה מה שאומרים אותי, שרון קובע. טוב.
איך הוא לא שם? מה, כמה רצתי היום? אני אומר לך, רצתי יותר מהמגן השמאלי. אתה הורג אותי. איך הוא לא שם? אני לא מאמין. אם היו לוקחים אותי, אם הייתי במכבי תל אביב, הייתי יותר מוכבי. כמו דולב, גם דולב, הולך 3 מטר, לא אביב, הוא נחלק. כושר אני. אוי, הרקת אותי עכשיו. טוב, קטן. כן. עמית אמר, שואל, מה אתה אומר, יהיה במשחק בשבת? זה נראה קל על הנייר, אבל זה מוקש. לא, זה לא נראה, זה לא קל בכלל. אני ראיתי כמה פעמים את אשקלון, אני לא חושב שמדובר בקבוצה פשוטה, בקבוצה קלה, יובל נעים תמיד בא לריב, תמיד בא לנצח, ווינר בנשמה. אני חושב שהדברים עדיין תלויים במכבי חיפה, השאלה איך מכבי חיפה תגיע למשחק הזה, שזה גם סימן שאלה. טוב, יניב אריאדי שואל למה אתה לא עושה קורס מאמנים, אבל זה... נראה שזה לא הכיוון. אייל משומר ישחק מול מכבי חיפה ביום שבת במדי הפועל אשקלון. אחד שהוא תמיד היה underrated, לא מוערך יתר על המידה מבחינת הקהל, אבל עזר מאוד, וביום שבת הוא פוגש את החברים שלו. כן, אני חושב שמשום מה יבוא באובר מוטיבציה, אבל עכשיו בבית תקופה ארוכה, לא ישחק כדורגל, לא מצא קבוצה, עכשיו הוא נמצא באשקלון, הוא יבוא לתת את ה-200%. קודם כל אני מאחל לו בהצלחה, אבל רק אחרי המשחק בשבת. תודה, יובל נעים הוא גם מאמן מצוין וגם מוטיבטור טוב. מה שזה אומר, שכל מאמן שיפסק נגד מכבי חיפה, תמיד בטוח שדקה 20, דקה 30, אם מכבי חיפה לא כובשת, הקהל ילחץ. הקהל ילחץ לא נכון, בדרבי הקהל לחץ. זה לא קרה. שאר המשחקים, תזכיר לי מתי הקהל לחץ. זה סתם שטויות. אבל זה המאמנים ככה. בסדר, אם הוא חושב ככה, שיתעסק בקבוצה שלו. אם אני הייתי מאמן, הייתי מתעסק בקבוצה שלי. ולא בקהל, ולא בדברים מסביב. טוב, יש לנו שאלה על הפועל חיפה שממוקמת במקום הראשון בטבלה. אם היית יכול, איזה שחקן היית ממליץ להם להחתים מבחינת מיקום על המגרש? אני חושב שלהפועל חיפה יש בכל עמדה שחקנים יוצאים מן הכלל, אבל אני גם הייתי מביא קשר אחורי, גם הייתי מביא חלוץ, גם הייתי מביא בלם, הייתי מגבה בכל מקום במגרש שיהיה לי עוד שחקן שיכול להיכנס באמת ולעשות את ההבדל. מגיע ינואר, קבוצה במקום ראשון, יואב קצור חסר לו כסף. שישקיע, שיביא 3-4 שחקנים שיכולים להיות פקטור בקבוצה, שבכל עמדה פחות או יותר יהיה לך עוד גיבוי. למרות שזה עוד רחוק, אבל הפועל אשקלון ביום שבת, לאחר מכן לבני יהודה, ופתאום הפועל באר שבע, אלופת המדינה בטרנר. זה משחק שאם מלטחים את שניהם, זה יכול להחדיר את מכבי חיפה למסלול? קשה לדבר על זה עכשיו, אתה יודע, זה לא פשוט. מכבי חיפה 12 נקודות מהמקום הראשון, מה זה מסלול? מה? לאן? אירופה. יכול להיות. אין ספק, בליגה הזו שהיא כזו בינונית, אם אתה עושה עכשיו 4-5 ניצחונות רצוף, ברור שאתה בחזרה בעניינים. זה לא אבסורד שמכבי חיפה עם תקציב של 100 מיליון שקל, אני ואתה אומרים את זה, שואפת לאירופה, אולי שם שואפים, בנהלה שואפים פחות, שואפים יותר. בהתחלה לא שאפו לאירופה, בהתחלה רצו יותר. עזוב שגיא אמר 1-3, דברים כאלה, אני לא חושב שבמכבי חיפה אפשר לכוון למקומות כאלה, אם אתה משקיע כל כך הרבה כסף. אבל היום, במצב שנוצר, אם תגיע לאירופה, זה טוב. שחקן כמו גילי ורמוט יכול לעזור לפועל חיפה? גילי ורמוט לא בקשר טוב. גילי ורמוט לא מספיק טוב במכבי חיפה. לא יודע אם הוא יכול לעזור לפועל חיפה, אני חושב שהפועל חיפה יש קישור מצוין. כרגע גילי ורמוט נמצא במכבי חיפה והוא גם צריך להתעורר פה. אנחנו כבר כמה שבועות אומרים בוא ניתן למאור להסתגל ובוא נשלב אותו לאט לאט. אני כבר הייתי נותן לו לפתוח ביום שבת נגד אשקלון. זה פה השאלה. מה אתה אומר עליו? אתה ראית אותו נגד הפועל חיפה נכנס? היה מצוין. אהבתי את הגישה שלו, אהבתי איך שהוא נכנס, איך שהוא נכנס גם נגד נתניה. הקבוצה צריכה אותו, אין ספק. לדעתי, אני כבר הייתי עולה איתו בהרכב, כי אני חושב שקודם כל גם צריך לשאול אותו, לראות איך הוא מרגיש. הוא כבר כמעט חודש בעניינים, לא עשו לי? נכון, כן. אני חושב שכבר אפשר. טוב, אז גם עוד שאלה על בוזגלו, הוואד יהיה בסגל סוף סוף, אנחנו לא מלווים את העתיד, אנחנו לא יכולים לדעת. אפשר לדעת. כן. התקפה שמושתתת על ורבוד ודמרי, בגילם, אחרי כל מה שהם עברו, לטוב ולרע, יכולה להוביל את מכבי חיפה לצמרת עד סוף העונה? ספק, ספק גדול. אני לא כל כך משוכנע, ספק גדול. עכשיו אנחנו עם המאזינים קצת. שאלה אחרונה שלי? לא. שאלו על רייס. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. 2.25, חזרתם אלינו מהפרסומות, כן, ככה עובר היום מאוד מהר. טס. אנחנו רוצים להתחיל לדבר עם המאזינים שלנו, עדי כל הקבוצות שרוצים לעלות לדבר איתך יניב, מוזמנים לשלוח הודעה בוואטסאפ 0526-250-250, המאזין הראשון קוראים לו יובל, והוא עד מכבי חיפה. אהלן יובל. אהלן, טובים לכם. אהלן, צהריים טובים. שלום יניב, מה שלומך? מצוין, תודה. יופי, אני רציתי לדבר איתך, אני יומיים אחרונים גם ניסיתי לעלות השידור ולא הצלחתי. אני קצת ירד לי, הייתי כועס מאוד ביומיים האחרונים, אני אגיד לך למה. כן. אני אחרי הדרבי, אני אגיד לך את האמת,
עד חמש, חמש וחצי בבוקר, לא אכלתי להירדם, יני. גם אני. לא אכלתי לישון, מה שלא עשיתי, לא אכלתי לישון, זה לא יצא לי מהראש הדבר הזה. אשתי השתגעה ממני, אמרה מה עובר עליך, מה קורה לך, לא ידעתי איך להסביר את זה. לא אכלתי פשוט לישון. אמרתי לעצמי, בתשע וחצי בבוקר אני קם, אני נוסע לכפר גלים, בדרך כלל לא מגיע לאימונים, זה לא, לא אחד שכזה שמגיע לאימונים, וזה. קמתי בבוקר ונסעתי לכפר גלים. אוקיי. הגעתי לכפר גלים, גיליתי שהשחקנים ביום חופש. רציתי להגיד לשחקנים כמה דברים בפנים, ואני לא נוהג לעשות את זה בדרך כלל. התאכזבתי, נסעתי הביתה, לא התיירשתי למחרת בבוקר, נסעתי עוד פעם לכפר גלים. וגיליתי שהם עוד פעם ביום חופש. עכשיו אתה תסביר לי איך קבוצה כזאת, מועדון כזה, שמשחקת כדורגל פח, פשוט פח, יומיים לפני משחק נגד אשקלון, השחקנים יומיים חופש. תסביר לי את הדבר הזה, תסביר לי מה זה. קודם כל אין לי הסבר כל כך טוב לזה, אבל אני לא בטוח שהם היו ביומיים חופש, זה נראה לי מאוד תמוה. הם היו ביומיים חופש, יאני, ואני הייתי בכפר גלים, גם שלישי וגם רביעי אתמול. אם הם באמת היו ביומיים חופש, אני חושב שזה רע מאוד. אני חושב שיום אחרי משחק... הם היו ביומיים חופש, אתה יכול לברר את זה. לדע, הנה, אני ממה שאני אברר, הם היו ביום אחד של חופש, רק אתמול אני חושב, יכול להיות... אני הייתי גם ביום שלישי בבוקר. לא משנה, תראה, אני יכול להבין את התחושות שלך. אני יכול להבין שאחרי דרבי, כמו שאתה אומר, אתה לא נרדמת וציפית מהאנשים להגיע לכפר גלים מוקדם. אני מבין את זה, גם אני לא, אחי, אין ספק שמהדרבי הזה יצאנו מאוד מוכזבים. אתה יודע מה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה לראות איך אתה רואה את זה מעיניים שלך, יש לי שאלה קטנה אליך. אני עכשיו שמעתי את המסיבת העיתונאים של גיא לוזון. גיא לוזון אמר, אנחנו ניבט נגד אשקלון 20 פעם לשער, ואנחנו נבוא ונפקיע 4-5 שערים. תגיד, זה לא מנותק מהמציאות קצת? או שזה רק אני לא מבין? זה מנותק לגמרי מהמציאות, אני לא יודע איך הוא... אני כבר לא יודע איך להסביר את הבן אדם הזה, לא יודע, לא... אין לי הסברים, אין לי הסברים. טוב, אני יכול להגיד לך, כי אני לפעמים מרגיש שאולי אני קצת מגזים בביקורות שלי, אבל בסך הכל אני כאילו מביע את מה שאני רואה ושומע. בואו נקווה באמת שאתה יודע, גם אני וגם אתה נחווה רגעים יותר יפים ממה שקורה, אני בטוח שזה יקרה. תודה. תודה, יובל. נמליץ לך לקחת דירה קרובה אם אתה כל כך הרבה נוסע לכפר גלם. אולי הוא גר קרוב. כן, אולי הוא גר קרוב. טוב, ממשיכים לאוהד הבא. אמי, צהריים טובים לך. צהריים טובים, יניב. אהלן, צהריים טובים. מה שלומך? מצוין. יניב, תקשיב, אני... אין לי מה להגיד לך, אנחנו מוכזבים. אתה יודע, לפחות אם היה לנו אור בקצה מנהרה לראות משהו, אז היה לנו משהו מנחם, אבל ממשחק למשחק אנחנו רואים שאנחנו בהפסד להפסד, אנחנו מאוד מוכזבים. ואתה יודע, שאני רואה את האוהדים ורואה את עצמי, אפילו את המשפחה שלי, שהם גם בני אוהדי מכבי חיפה, אני רוצה להגיד לך, זה לא קשור גם לאפילו שיגדי לוזון ילך. הלאה, מה הבעיה הבעיה? איך אנחנו פותחים את הבעיה הזאת? קודם כל, אני יכול להבין את האכזבה שלך, היא ברורה לכולם, אני חושב שכולם מאוכזבים. אבל אני כל הזמן אומר, הבעיה היא לא רק לוזון, הוא אחת הבעיות. אין ספק שהוא נכשל מקצועית, אין ספק שכל עוד אני חושב שהוא ממשיך בתפקיד ומדבר ומתראיין כמו שהוא מדבר. אני שמעתי את המסיבת עיתונאים עכשיו, ובסך כל הכללי, מה שאני מבין ממנו, זה חוסר מזל שלא מפקיעים שערים, כאילו משחקים כדורגל טוב, רק יש חוסר מזל. אני לא קונה את זה כל כך, זה לא משנה, אבל לשאלתך, אני חושב שבגדול, הבעיה במכבי חיפה היא בהרבה יותר גדולה, היא מערכתית, מכבי חיפה נכון, בשביל לחזור. אני מסכים איתך, אבל תחשוב שמועדון כזה גדול, שהיה אימפריה כזאת גדולה, פתאום יורד לשפל המדרגה, תראה, שאני אומר דבר כזה. אני יכול להגיד לך משהו, מכבי חיפה זה מועדון ענק, מועדון גדול, נכון? מסכים איתך חלוטין, מועדון עצום, אימפריה. יפה, קצת התבלבל בדרך. קראו לו מעט טעויות, אבל אני חושב שבכל מקום גדול, כל עוד הבסיס שלו חזק, אפשר לבוא ולסדר אותו. מכבי חיפה בשביל לחזור חזרה לקדמת הכדורגל הישראלי בצורה משכנעת, צריכה לעשות טיפול שורש מבפנים. לא לבוא כל פעם, גיא ילך, יבוא הולנדי, ילך ההולנדי, יבוא ספרדי, ילך הספרדי, יבוא נורווגי. אני יכול להגיד לך, אני לא קונה את זה. אני לא חושב שזה הפתרון, זה פלסטר על פלסטר. אתה יודע, עכשיו מגיע עוזר מאמן. אוקיי, נו, אז מה, אני קראתי את הרזומה של העוזר מאמן. אני רוצה שתראה את הרזומה של העוזר מאמן, ותגיד לי אם הוא ראוי להיות במכבי חיפה. למה לא לקחת מאמן מצליח בנוער של מכבי חיפה, שקוראים לו איתי מורדכי, שוואלה, זכה באליפויות, עשה דברים מצוינים בנוער של מכבי חיפה, מכיר את המועדון, למה לא לקדם אותו ולתת לו להיות העוזר של גיא? למה? למה ללכת להביא איזה הולנדי, שבעוד 4-5 חודשים יגיד, חבר'ה, וואלה, לא מתאים לי. איך הוא מחובר למועדון? אפילו גיא לוזון בעצמו אמר, הוא מגיע ביום שישי, אני לא יודע אם הוא בכלל יושב על הספסל, הוא לא מכיר את הקבוצה. למה לחכות עוד? ולמה עוד פעם ניסיונות? עוד לא הבנתם שזה לא תופס? שזה לא פוגע? השינוי צריך לבוא מהבסיס, ולא פלסטר כמו שאתה אומר, פלסטר. גם אתה למדת, אתה רואה? אין מה לעשות, יניב. זוהי דעתי, ככה אני רואה את הדברים. תשמע, יכול להיות שאני גם טועה, אני לא יושב פה, אני לא איזה חכם גדול, אבל יכול להיות, זו הראייה שלי בכל אופן. אני חושב שעד עכשיו הפתרונות הם לא נכונים.
אני חושב שלא רואים את הדברים בצורה נכונה. אני חושב שמי שמייעץ ליאנקלה ומי שקרוב אליו, ומי שחי את המועדון ביום-יום, והאינפורמציה שהוא מעביר ליאנקלה למה שקורה, כנראה שהיא לא נכונה, כי קוראים פה דברים שהם לא טובים, לא נכונים. עמי, תודה רבה לך. ממשיכים למאזין הבא שלנו, ניר, אוהד מכבי חיפה, צהריים טובים. צהריים טובים. הלאה, ניר. יליב קטן, אם אתה זוכר אותי, דיברתי איתך לפני איזה שבוע שעבר, לפני שבועיים, סיפרתי לך שחיפה צריכה להיות בפלייאוף התחתון, אתה זוכר את זה אולי? לא. אוקיי, יכול להיות. אז אני אמרתי לך שהשנה, חיפה, זה קבוצה של פלייאוף תחתון. אוקיי. ראינו בדרבי, שיכולים, גיא לוזון, שמענו מה אמר בזה, הלכנו למסגרת וזה, אבל זאת האחרונה, מה קרה? מי ניצח בסוף בדרבי? פה לחיפה, נכון? תראה, אני מבין את העמדה שלך, אני מבין אם אתה מתכוון, אני יכול להגיד לך איך אני רואה את זה מהעיניים שלי. אני חושב שקבוצה, מועדון כל כך ענק כמו מכבי חיפה, עם השקעה כל כך גדולה, בליגה, שבואנה, תשמע, אתה לא בליגה איטלקית או ספרדית, בליגה שהיא די בינונית. מכבי חיפה חייבת להיות במקום אחר, גם אתה קבוצה בינונית ואפילו לפעמים פחות מזה, אבל, ויש פה אבל, אני שאני דיברתי שמכבי חיפה תבוא ותנצח את הדרבי, לא רציתי כדורגל גדול, כי אני לא מצפה מגיא לוזון לגרום למכבי חיפה שחק כדורגל גדול. ואני גם לא אקנה את זה אם פתאום הוא ייתן שלושה או ארבעה שערים נגד אשקלון ואז הוא יגיד אני גדול, לא. מאמן נבחן לאורך זמן, בגדול אני יכול להגיד לך שאני חושב שגיא לוזון הוא נכשל פה מקצועית, ואין מה לעשות, אבל לראות את מכבי חיפה בפלייאוף תחתון, בעונה כזו שכל כך הרבה השקעה, שכל כך הרבה מכירת מנויים, כל כך הרבה יחצנות לכל כך הרבה דברים, מבחינתי זה היה עצוב מאוד. כמה ציפיות היו לאוהדים לקראת הדרבי? גם אתה הדלקת את כולם, נתת לכולם הרגשה שמכבי חיפה מנצחת. אני הבאתי את דעתי. אני אמרתי איך אני רואה את הדברים ומה אני חושב שאני צריך להיות, אבל בוא, אני אחזור איתך רגע אחורה, אומרי, תודה, דקה אחת. בתחילת השנה שישבנו פה לפני שהעונה נפתחה, אמרתי שמכבי חיפה טועה קצת. מעלים את רף הציפיות לשמיים. זה יהיה לא נכון. צריך לעשות את הדברים צעד צעד, והציפייה של הקהל ושהאנשים הייתה ענקית. ואמרתי שאם מכבי חיפה גם השנה תתרסק, האכזבה היא תהיה פי כמה וכמה משנים קודמות. ולצערי זה מה שקורה. כן. ניר, תודה רבה לך. ממשיכים אל המאזין הבא שלנו, גם הוא, את מכבי חיפה. שלום, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים, שלום לכולם. שלום יניב. אהלן. האמת שכמו כולם, אני גם כן אוהד מתוסכל מאוד, אבל... יש לי כיוון אחר בכל המצב הזה שמכבי חיפה נמצאת אליו. אני נוטה מאוד מאוד להאשים את הקהל, במצב של הקבוצה. למה? אני אגיד לך למה. יעקב שחר בתחילת שנה, כל השבע שנים האחרונות הוא עושה מעל ומעבר, הוא מוציא סכומים, הוא כבר עזב את המדיניות של לשלם איקס כסף על שחקן ישראלי. זה ברור, מה? אני חייב להבין למה אתה מתכוון לגבי הקהל. אז אני אסביר, הוא עושה מעל ומעבר. עכשיו ככה, כשהתחילו לדבר על שמות של שחקנים ספציפיים, כמו קאיו, כמו גרשון, כמו בוזגלו, כמו קוסטה, כמו קלאוס, אין אוהד אחד במכבי חיפה שלא אמר, אין סיכוי שהשחקנים האלה לא יגיעו למכבי חיפה. משום שרוצים אותם בכל אירופה, וזה שחקנים מוכחים, ופה ושם. מי אמר את זה? איזה אוהד פשוט יקרה? כל האוהדים. אין אוהד אחד שלא חלם שגרשון יהיה שחקן של מכבי חיפה, הבלם. היום כל האוהדים, כולל כולם, כבר מכתירים אותו כחתול בשק. כן, אבל אתה צריך להבין, אני מתפלא עליך. אני נמצא בפורומים של מכבי חיפה. אתה יודע מה, אני מתפלא עליך. למה? אתה יודע למה? אפילו אני, שאני הייתי קפטן מכבי חיפה הרבה שנים וזכיתי באליפויות, כל חודש לא טוב שלי, כולם מרוקת הנגלה לך הביתה. מה אתה מצפה? שחקן כדורגל לא משחק טוב, אלא ביקורות. מה, אני קצת מתפלא לך. אני זכיתי באליפות בחודש מאי, מתחילים את העונה אחרי 3-4 חודשים, קטן לא טוב, לך הביתה, אתה פוגע בקבוצה. שנים אכלתי את הדברים האלה. אז אתה מתפלא, אז אתה אומר לי נכון, ואז אתה מתפלא. אז רגע, אז אתה אומר לי נכון, ומצד שני אתה מתפלא שמגיע לפה קלאוס ולא נותן פס, אז מעבירים עליו ביקורת? או גרשון שהגיע לפה בכל תרועה והוא לא פוגע, אז מה אתה מצפה? מה אני מצפה? אני מצפה שיבואו וימשיכו לעודד. תראה, היום אנחנו עולים למגרש, במקום להוביל 2-0, הלחץ שהקהל משדר. אני לא קונה את זה, אתה יודע למה? עצור שנייה, עצור, אני חייב לעצור אותך. אני אגיד לך למה זה מרגיז אותי. אני לא קונה את זה, אני בא כל משחק לסמי אופר, ואני שחקתי שנים בקריית אליעזר, ושם היה לחץ. היה לחץ בלי הפסקה, ומי שלא יכול להתמודד עם לחץ במועדון גדול כמו מכבי חיפה, וואלה, דרך צריך באפולה. אני לא מזלזל באפולה. בוא צריך בקריית אתא, אני אסדר לך. אני יכול להגיד לך בגדול, אחי, ואני חייב שתבין למה אני מתכוון. קהל של מכבי חיפה מבחינתי זה הנכס הכי גדול שקיים במועדון היום. הכמויות שמגיעים והדחיפה לעודים, אבל אתה גם לא יכול לצפות שאנשים לא יביאו את המחאה שלהם. בוא נגבר, קנו פה 18,000 מנויים, אתה נמצא מקום 8-15 נקודות, מה אתה מצפה?
מה הציפייה שלך שאתה מצפה שאומרים בנרוש לא יעשה סגירה? בסדר, אז אתה לא יכול לשים אצבע מאשימה ולהגיד, הקהל של מכבי חיפה השם. אחי, אני לא קונה את זה. וואלה, לא שכנעת אותי. אתם הורסים את השחקנים, אתה לא יכול... תגיד, אבל אני מתפלא עליך. כמה שנים אתה אוהד מכבי חיפה? אתה יודע כמה משחקים? אתה יודע כמה משחקים, אחי? אני ירדתי בקריית אליעזר לשריקות בוז? עשרות משחקים. אתה יודע שאבא שלי, אבא שלי, שנים לא בא לכדורגל, בגלל שאני מקווה שריקות בוז. אבל זה הכדורגל. וצריך לשנות את המדיניות הזאת. גבר, זו תרבות ישראלית. זו תרבות ישראלית. הגרוע. אז איך תראה משחקים באנפילד? שם, אין כללות. לא, לא, לא. מה, אתה יכול לשנות את כל העולם? אתה לא יכול. כדורגל משחקים בשביל האוהדים, זה תרבות צפייה, זה חוויה. צריך לשנות את הסגנון דיבור, את השיח. די, אחי, זה סיפור אחר. אתה היום נמצא ברדיו, אתה לא יכול לתת גושפנקה לאוהדים שמקללים. אתה טועה. אתה יודע, נטל את הוואטסאפ. אתה טועה. את עומרי בן ארוש. אני אסביר. גבר, אבל תקשיב, אף אחד לא נותן גושפנקה לכלום. בוא נדבר, נוריד קלפים לשולחן. אחי, זאת המציאות. אני אומר לך, אני זכיתי באליפויות, 7 אליפויות. כל עונה, קטן הגלה לך הביתה. זה התרבות פה. מה אתה מצפה? שאנשים יזרקו פרחים? בטח שזה גרוע. עכשיו התעוררת? עכשיו נזכרת? זאת הבעיה עכשיו של מכבי חיפה? וואלה, אחי, אני מתפלא עליך. אתה נשמע לי אינטליגנט, ואתה נשמע לי מבין כדורגל, ואני חושב שאתה לא רואה את הדברים נכון. נכון. אני אסביר לך משהו. אתה מסכים איתי שהקבוצה, הסגל שחקנים שם שיש במכבי חיפה, לא שווה הפסד לבני יהודה בתחילת עונה, לא שווה הפסד לעכו. רגע, אני אשאל לך שאלה. אני ראיתי את המשחק לבני יהודה בפתיחת עונה. היה שם עידוד בלתי רגיל. אתה רוצה להגיד לי שבגלל הקהל, מכבי חיפה הפסידה לבני יהודה? זה לא בגלל אתה, אני אגיד לך למה, כשכל האוהדים... רגע, ואתה חושב, יש לי שאלה אליך. אני בתור... שנייה, אני בתור של מכבי חיפה, הייתי בטוח שהקבוצה הזאת תרוץ חזק בצמרת, גם אני, גם אני. אבל במאמר המוסגר, כשעלינו למגרש מול בני יהודה, בראש שלי אמרתי, יוסי אבו קסיס יעשה מה שעושה כל השנים במכבי חיפה, אנחנו נפציץ את בני יהודה. זה מת, הפסדנו, מה הלאה? אני אגיד לך מה הלאה, אני אסביר לך מה, אני חושב שצריך לבוא ולעודד את הקבוצה, גם אם היינו בפיגור 3-0 בדרבי, לבוא ולהוציא את הגרון ולמחוא כפיים. אז בוא אני אגיד לך משהו, אני דווקא רואה את הדברים אחרת, ואני אומר לך, אתה יודע למה אני קצת קשה לי מה שאתה אומר? למה אני עברתי במכבי חיפה את כל הסרטים האפשריים. אני הייתי יוצא מקריית אליעזר עם משטרה. קפטן מכבי חיפה הולך עם משטרה. גם אני קיבלתי כללות. שליש או אחוז ממה שאני קיבלתי, אף אחד לא מקבל. אני יכול להגיד לך בגדול, אני נגד זה, אחי, אני נגד זה ובגדול, אבל, ואני חוזר איתך לשורש הבעיה, זה כדורגל, אין מה לעשות. בכל קבוצה בכדורגל הישראלי זה קיים, באירופה סע לאנגליה זה כמעט ולא קיים, אבל קהל קונה כרטיס, זכות הוא להביע את המחאה שלו. אני לא חושב, תשמע, אנחנו יכולים לא להסכים אני ואתה. הכל בסדר, אבל אני לא חושב, אחי, שזו הבעיה של מכבי חיפה, סלח לי. הקהל של מכבי חיפה, ואני אומר את זה, ואני אומר את מה שאני רואה תמיד, זה הדבר הכי טוב שנשאר במועדון הזה. גם יניב שקונים כרטיסים למופע של עדן בן זקן, פעם בשנה, אז גם יש ביקורות. לא, אבל אני, תראה, הוא לא יכול לצפות שמגיע שחקן רכש למכבי חיפה בכל תרועה, בא, חותם על חוזה, ואנשים מצפים לאליפות ולריצה בקבוצה, לא נראה טוב. מה אתה מצפה? שבאיזשהו מקום אנשים ישבו וימחו לו כפיים? זה לא עובד ככה. אומרים, שמע, אני גדלתי מתוך המועדון הזה, מהבוץ שלו, מהבוץ. אכלתי בוץ שיגיע לאן שהגעתי במכבי חיפה, זה לא בא לי בקלות, לא בגלל הפנים היפות שלי. לא כאלה יפות. אבל אני אומר לך שבגדול אין מה לעשות. אין, ביקורות והערות וכללות ודברים, זה חלק מהמשחק. שלום, סוף שבוע נעים, עכשיו אנחנו עם איתי, אוהד מכבי חיפה. נעשה את זה קצר, אין לנו כל כך הרבה זמן. צהריים טובים, איתי. אהלן, צהריים טובים, מה אני מורי? הוא אמר מה אני מורי, זה חבר שלך. אהלן, מעולה, הכל טוב, הכל מצוין, מה שלומך? בסדר. מה, אני, מה קורה? מצוין, הכל טוב. כן, אנחנו איתך. יש לי זיכרונות ממך, אני, בטיסות של מכבי למשחקים בחול. אני רק, אז היא חכה, מה שאתה יכול לזכור ממני? אני זוכר שהיית תחיל הייתה שאתה עם שמיכה על הראש. הייתי, היום אני כבר, אתה יודע, השתדרקתי טיפה, הורדתי את השמיכה, אבל אני מחזיק את הרגל של מיטל חזק, כי אני רועד. בוא נראה, אתה זוכר את הטיסה מסקוטלנד, שהמטוס, מה קרה לו בלקנה המראה? תגיד, באת להלחיץ את האנשים פה? די, דבר, אחי, אתה יודע, אתה לוקח לי מקומות שאני מפחד מהם. תקשיב. אני אגיד לך מה הבעיה של מכבי, בסדר? הבעיה שהיום יש שם בסביבות ה-0 כישרון. למה אני מתכוון? יש שחקנים בעמדות, ניקח את רמי גרשון, בואו נפרוט אותם רגע. ניקח את רמי גרשון, שחקן עם רגל שמאל, ימין אין לו בטוח, שחקן עם רגל שמאל, שגם רגל שמאל מסתבר שאין לו. גמלוני, שפוף, מוצר לא מדויק, אין, לא יודע ללכת 30 מטר עם הכדור ולתת פס בין שני שחקנים לתפקיד הבא, לקשרים. נפילה גדולה, לא יודע איך הכתימו 5 שנים. אין לי מושג
מי ראה אותו לפני, מי שמע עליו? עזוב, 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 רגע, בוא, אני קוטע אותך, אחי, אבל אתה אומר קבוצה בלי כישרון, אני לא מסכים איתך, ורמוד. רגע, אני אגיד לך עוד, אני אגיד לך עוד, אין תלך, עומרי בן ארוש, איפה קייסי היה יודע לעבור שחקן? אתה הולך איתי לקייסי, אין שחקנים כמו קייסי. רגע, רגע, הלך איתך עכשיו רואי קייאת, עשית לו שיחות נפש, והוא נלחם והכל. אני לא... הוא יודע לתת כדור בין שניים, הוא יודע לתת כדור בין שניים, קוסטנגילו יודע לתת כדור בין שניים. תן לי שחקן חוץ מברמוד וקאיו שיודעים לתת בקשרים, כי מחלוצים... קודם כל, אתה לא צריך כל כך הרבה שחקנים שיתנו כדור בין שתיים. זה לא נמצא כמעט בשום מקום. נכון, אני מסכים איתך. למה תראה בבאר שבע, תראה מכבי תל אביב, שחקני מרכז יודעים לתת כדור בין שתיים ולהעביר את... מכבי חיפה. להתקפה. אני רוצה שתבין דבר אחד. אני לא חושב שיש שהשחקנים של מכבי חיפה חסר להם כישרון. שאני רואה את ורמוט, את דמאיו, את דמארי, את קאיו, את קיאט, את סינטאיו, את קלאוס. אני חושב שפה שחקנים... קיאט, אני חושב שהוא שחקן מוכשר, שהוא לא מספיק טוב במכבי חיפה. מה, הוא יודע לעבור שחקן? יש לו אחד על אחד, אם עכשיו אתה בשכונה משחק איתו... וואלה, אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו, כל עוד הם לא מתפקדים על המגרש, בטוח שאני לא יושב פה ואנסה לסגור עליהם ולספר עליהם סיפורים, הם צריכים להוכיח את עצמם במגרש, כל מה שתגיד הוא נכון, כי גם אתה בדיוק המוני בא ולא רואה שום דבר מהם. אז סבבה, אחי. בואו נקווה באמת שבסופו של דבר, אני לא צריך פה להסביר ואני לא סניגור שלהם. כל מה שאתה אומר, אתה צודק, כי הם לא פוגעים על המגרש והם לא מספיק טובים. בואו נקווה שזה ישתנה. בואו נקווה שהשינוי יבוא מהבסיס. בזה נסיים, איתי תודה רבה לך, חייבים כמה שנים לוקח לבנות בסיס? הרבה שנים. המון שנים, זה עבודה, לא מעכשיו, זה מעכשיו והלאה. לא, לא, זה לא מעכשיו, כי לא מתחילים אותה בכלל. עוד לא התחילו. לא, עוד פלסטר מביא. מחצית חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. תגיד, יש שיר היום? מה זה שיר היום? סוף שבוע צריך משהו טוב. שים לי דודו אהרון, הגורל הזה. לא, אתה רשים לשים כבר איזה אמנון. לא, אולי ירושלים של זהב אחרי טראמפ. רק שתדע את האמת, מה שהיה מזמן כבר מת. תגיד, יש, מצאו, עלה לפייסבוק לפני כמה חודשים, איזה מישהו, רומלס אחד ששר ירושלים של זהב, בפינת רחוב בירושלים. שר את זה בצורה מצמררת, אתה יכול למצוא לי את זה רגע ביוטיוב אולי? ירושלים של זהב בחום ירושלים, איזה פרטים עוד יש כאילו? לא יודע, זה מה שקיבלתי סרטון, אחי, ראיתי אותו, רעד לי הגוף. זה אומץ יושב בצד ומבקש לדעבוד בשער ירושלים של זהב. אתה בטוח שזה לא עומרי גליקמן שהתחפש לאומלס? לא, זה עכשיו היה בחיפה. לא, זה לא היה בחיפה, זה לא. לא, לא, משהו מדבר. מה, עומרי גליקמן זה לא... ראיתי, נו, ראיתי, אבל זה לא, זה עדה עכשיו, הוא מדבר כך בשנה שעברה. תראה לי את זה. מה, להראות לך את הזה של עומרי גליקמן? לא, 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 תראה אותו הומלס, מה אתה אומר להגיד? אין, לא מצאו זה, מה... תרשום, הומלס שר ירושלים של זהב. הנה, זה הראשון. הנה. הראשון. הנה, זה. הנה. תקשיב. מסכונקים, מדרור, מסער, שמטה, אביא לך. דולב, אפשר לשים את זה ברקע? אתה יודע מה זה? אמרו לי שזה בשבילך. הוא רוצה שיר ירושלים של זהב בביצוע מיוחד כזה. אז שישים. לא, מסתכל אבל. כן, סבא, תוכל, תסתכל, לא יודע. שימי אותו ברקע, אבל לא נדבר. בוא בא לבית, אני לא מסתכל. מה, רגע, איפה? אני יודע, אני יודע. בוא, איפה? רצית ירושלים של זהב. שימה, תרים את הכל, שמע. הומלס, תרים את הכל. עכשיו חוזרים מהפרסומות, אין יותר רועדים, נכון? זה ככה, כאילו? כן. שמע, תראה איזה יופי. עכשיו תקשיב, תקשיבי רגע, חוזרים מהפרסומות, אתה לא מדברים כמה שניות, שמים את זה, ואחר כך אני בדולב מתחיל לדבר. אין יותר רועדים, נכון? זהו, סיימנו להיום, יופי. ככה שים לי את זה בבום. בסדר? טוב, בוא שאלה אחת כדי ש... לך דיאלוג עם האוהדים גם עכשיו. אתה יודע, שנה שעברה אמרנו, אילסון נפילה, נפילה, נפילה. אני עוקב אחריו השנה בליגה הבולגרית, הוא בסדר גמור, בסדר גמור בלבסקי סופיה. מצד שני, גרשון יותר, אנחנו אומרים את זה כל יום, אבל גרשון זה לא זה. אולי חרצו יותר מדי את הגורל של יולסון? בואו לא נחזור אחורה, הוא כבר לא נמצא פה, בואו נקווה שגרשון יפעת השטרות ויהיה טוב. אני מאוד מקווה שגרשון ייכנס לכושר, והכי באמת להוכיח את זה שמכבי חיפה ימינה בו. יריב, כשחוזרים לירושלים, תציין שזה בעקבות ההצהרה של טראמפ. לא, מי שלא מבין, לא מבין, אני יודע מה לעשות. אל תדאגי. אנשים צריכים להבין לבד, להיות מספיק חכמים. איפה נישליס? נישליס פה, מתארגן. עוד פעם הולך לאכול. לא, הנה, פה, ביטאי זה באולפן. כמה זמן יש לנו? שכמעט שתי דקות. כן, אני משמע אותך. סימסי לי ברק רגע, נראה איך זה נשמע. מה, שמענו את זה עכשיו? סימסי רגע, הרגשה שלנו, מה קרה? רמי גרשון, דמרי, קהת. נמשיך עם בן ארוש ואלברמן. מכבי חיפה מחתימה שחקנים רק בגלל השם, לא בגלל היכולת.
ציפו מהם לתת יכולת, האמינו שהם יכולים, שהם מסוגלים. על הנייר, על פניו, היו בטוחים שהוא פקטור משמעותי בקבוצה, פקטור משמעותי שיוביל את מכבי חיפה, וזה לא קורה לצערם של כולם. מה כתוב? מי זה? תבדוק בזה. משה שבתאי. משה שבתאי? תן לו קרדיט, תן לו קרדיט. איזה קול. נשים לי את הפזמון, אתה יודע, לא את ה... זה ארבע דקות. לא, את הפזמון, את הפזמון. לא, אתה יודע מה, תשים לי מההתחלה, דולה ביקרן, תשים לי את זה ברקע, בפזמון תרים לי את הכל. משה שבתאי. מה הוא, הומלס? מה הוא? לא, זה מזרג את העבודה. הוא לא הומלס, הוא סתם יושב על המדרכה. יש לו קול, תראה איזה קול יש לו, אין דבר. תשמע, למה תראה? אנחנו פה גם רואים. הנה, יאללה, ניש ליס, בוא, איפה הוא? יותר איפה הוא יגיע. יכול להיות שזה באמת חוסר מזל אצל מכבי חיפה, הרי לא יכול להיות שבאמת שמחמיצים כל כך הרבה. אתה זוכר בתקופתו של ראובן ואריק, רצו והחמיצו, ואולי גם פה המצב. מה נעשה, סולי? איך נשנה את המזל? תאמין לי, הייתי נותן לך מספר 9 ביום שבת, ואתה חזק חלוץ. תקשיב, אתה יודע, נישליס, אתה יודע, יש לו חיוך כובש. מה קורה? הכל מצוין, אבל למה אותו אוזניות? כי לא יודע, פתאום התבלבלתי. מה נשמע? ממני או מהשיר? תמים ממך. הבנתי. שמע, לבחור קוראים משה שבתאי. התחלת לקדם אנשים, זהו, התחלת? לא, לא מכיר אותו. אוקיי. שמע, צמרר. כן, אבל איכות לא משהו, אני לא אוהב לשמוע מוזיקה באיכות הטובה. הוא שר ברחוב. אוקיי, שר מאוד יפה. מקסים. טוב, תגיד. אני יודע שמציינו את זה. דולב. אם בא לך לשים את השיר המקורי, אחר, משהו ברקע, תגיד חופשי. שאלה לי קטנה לי אליך. כן, אתה יודע, אנחנו מדברים הרבה, אתה מלמד אותי תקשורת, אתה מלמד אותי את כל מה שצריך. מה דעתך למסיבת עיתונאים היום? קצת ריחמתי עליו. יושב שם, שואלים אותו. הוא לא טמבל, בוא. הוא אינטליגנט, הוא שואלים אותו דבר אחד, הוא עונה דבר אחר. הוא בסיטואציה די... לא יודע, לא טובה, מביכה מבחינתו. אבל אני מסכים דבר אחד שאמרת, כל הדבר הזה נראה כמו איזה מערכון של ארץ נהדרת. הרגשתי כאילו אנחנו רואים ארץ נהדרת, אתה יודע, שואלים אותו שאלה, הוא עונה משהו אחר, וכולם זורמים, הכל בסדר. כך חסר שם מביא לנו קצת שוקולד, קצת, אתה יודע, סוכריות. ירושלים, בירתנו. לא יודע, זה כאילו הרגיש לי, אתה כל הזמן דיברת, נו. בשבוע האחרון, או בכלל בשבועיים האחרונים, או בכלל בחודשיים האחרונים, וגם במכתב שכתבת למועלך, שזאת לא מכבי חיפה שלך. זאת לא מכבי חיפה שלקחה גביעים, ואליפויות, וליגות אירופיות, וליגת אלופות, והייתה מספר אחת בארץ, ושקבוצות בחדרה כבר היו עושות במכנסיים, והיו מפסדות משחקים בדרך לקריית אליעזר, זאת לא מכבי חיפה שלי, אמרת. נכון. וברור שגם אני, כמו הרבה אוהדים אחרים, הסכמנו איתך, מסכימים איתך, אבל זה באמת משהו שלך, כי רק אתה, בין כולנו, פה היית על קר הדשא ובחדר הלבשה, ואתה יכול... אתה יודע שיכול להגיע את זה, מותר לך להגיד את זה, תבין? אבל על מסיבות עיתונאים, על דברים שמסביב, שזה לא משהו מקצועי שרק שחקן יכול להגיד, כל אחד יכול להגיד, נכון? כן. וכשאני רואה את המסיבות עיתונאים הללו, אני אומר, וואלה, זאת גם לא מכבי חיפה שלי. אתה יודע, זה כאילו, זאת לא הרמה, זה לא האוף, זה לא הסגנון שמתאים למכבי חיפה. לא. אתה יודע, צריך לבוא מאמן, לשבת זקוף, לנהל את העניינים, לא לתת לאנשים, לא יודע. אני אתן לך סתם דוגמה. אומרים לו, תגיד, העוזר מאמן מגיע, לא יודע, הוא צריך להיות ביום שישי. צהריים, צהריים, יושב בספסל, לא יודע, אולי בספסל, הוא לא מכיר את הקבוצה. לא יודע, תגיד, אתה כאוהד. זה לא נראה טוב. יושב, זה לא נראה טוב. איך זה יכול להיות? אנחנו ראינו את זה ביחד, ואמרתי לך, תקשיב, דולב, אני מסתכל, אין לי שום דבר נגדו, נגד אף אחד. משהו פה צריך לעשות, משהו פה צריך לשנות. חייבים. עכשיו, אתה יודע, גם אם באמת, גם נגיד, לא יודע את הפרטים, תכף דוגמה. נגיד אני עכשיו גיא לוזון. שואל אותי את השאלה הזאת על המאמן. אוקיי, מתי העוזר מאמן אמור להגיע? הוא אמור לנחות ביום שישי בצהריים, אבל הוא רק מגיע, הוא צריך להתארגן, הוא יראה את המשחק ביציאה, והוא יתחיל לעבוד מיום ראשון.
יפה. איך זה נשמע? אחרת לגמרי. חרטטתי אותך לגמרי, אין לי מושג. נכון. אבל איך זה נשמע? שאני עם ביטחון, שאני יודע מה אני אומר, כן. שאני מנהל את העניינים, שאני מנווט בחוטים. לגמרי. ואיך הוא, תגיד, אתה יודע, אתמול, אתה יודע, אתה מצליח להוציא מני דברים. דיברנו קצת על הילדים וקצת על העצים. עם העצים זה קטע גדול. קיבלתי על זה מאוד מעט ביקורות, אתה יודע, פתאום... ביקורות זה דברים חיוביות, חיזוקים. כן, פתאום כל ההורים הולכים אחרי העץ. מסתבר שאתה לא היחיד. פתאום כולם מוצאים העצים. לא, לא, אני היחיד באזור. באזור אולי, אבל בארץ יש עוד הרבה הורים. אני מכיר גם הורים שמחכים בחדרי מדרגות. אם לי היו מדרגות ולא כניסה פרטית, גם אני הייתי מחכה במדרגות. אתה יודע, אבל זה קל לשפוט הורה שאתה רואה את הדברים מהצד. בעזרת השם שאתה תהיה אבא, אני בטוח שגם אתה תקבל את הג'וק הזה. לך יש ג'וק קצת שונה מאחרים. לא, אני ג'וק, יש לי עכבר גדול. אוקיי. אני לא ג'וק קטן. אז בסדר, אז אתה יודע שיש לך בעיה, וגם דיברנו על זה שהילדים שלך אובר לעטוף ואובר לשמור, זה גם דבר שיכול בטח לפגוע בהם. תגיד. אתה לא חושב? אני קטונתי, קטונתי מזה, אבל אתה יודע. אתה צודק, אין ספק, בטוח. פשוט זה מה שאשתך אומרת. אני עובר עם איתה על סדרת שיחות, סדרת טיפולים אישיים ביני לבינה. אפשר להגיד שמיטל היא כמו הפסיכולוגית שלך. מה זה כמו? היא הפסיכולוגית שלי. תשמע, היא לקחה אותי בגיל 23. אתה יודע מה זה? פרויקט. עכשיו אני כבר טיפה יותר מסודר. פעם הייתי מפוזר לגמרי. אתה חושב שמגיע לפרס מפעל חיים? ללא ספק, מדי שנה. לא פעם ב. מדי שנה להעניק לה. תשמע, אני פרויקט לא פשוט. אהבת את השיר? כפיים למיטל. בול, בול, בזמן. זה בשבילך. חייבים לסיים אבל את השבוע עם איזה דודו ארון כזה, עומר אדם כזה. אז רגע לפני שנסיים. לא, רגע, רגע, לא, לא. יש לנו זוכים. יש לנו זוכים. אה, זוכים, כן. שאלנו בתחילת השעה את חידת הספורט של לנדרובר, כמה משחקני הסגל של הפועל אשקלון כיום, הם שחקני מכבי חיפה לשעבר. רנאל אסיס, הוא ידע שהתשובה, שהיו שני שחקנים, אייל משומר ואלעד גבאי, שכיום משחקים בהפועל אשקלון. וגם אתמול אלי מויאל לקח מאיתנו מטריה ממותגת, וגם כרטיס זוגי לסרט, מתנ"ס. מותגי העל קרובים עליכם מתמיד. יגואר ולנדרובר, באולם תצוגה חדש, בעלי מלאכה 17 חיפה, לפרטים כוכבי 9368, יגואר ולנדרובר. שוב. אנחנו פשוט פה דיברנו על ארץ נהדרת. כן, כן. אז הנה בדיוק במסך פה ארץ נהדרת, אנחנו רואים פה את ברקו ואופירה. איזה קלט, איזה... פירה. זה לא אופירה, זה פירה. שמע, הוא גדול. ענק. יניב, איזה שיר רצית של דודו ארון? כשאלך? יאללה, כן. וואו, שיר חכבד. טוב, כן, שמע, זה שיר שאתה נוסע באוטו לפעמים, אתה נזכר בדברים טובים שהיו לך פעם. מה למשל אתה נזכר עכשיו, אתה שומע אותו? אני, כשאני נזכר, מה לי פעם טוב, זה מכבי חיפה. כן, יש לי געגוע. גדול, אבל לדברים שעברנו, עברנו הרבה. אתה יודע, מקודם מועד אמר לי על הטיסות, על הדרך, על הדברים שעברנו. תשמע, היינו אימפריה. אתה יודע, אבל מה היינו? היינו משפחה. עזוב את הכדורגל, היינו משפחה, היינו ביחד. מי יכל לפרק אותנו? אנחנו הפסדנו אליפות בכיזוז, מועדון היה שבור. הלכתי למצלמות, לא רואה אף אחד ממטר. כן, לא היינו טובים, לא הגיע לנו, הלכנו הביתה. נשבע לך דולב באימון הראשון. באנו בחדר הלבשה, סגרתי את הדלת, אמרתי, תקשיבו, אנחנו הולכים אליפות. אני לא נרדמתי בקיץ הזה. יש לנו 10 חודשים לקחת אליפות. משהו בגוף לא נתנו לו להחזיר את זה חזרה. והחזרנו, והיינו גברים. ודווקא זאת האליפות, אני לקחתי 7 אליפויות. הכי חזקה מבחינת מועדון. הקראנו את הכוח של המועדון. הראינו איזה כוח יש למועדון הזה, כי בוא נראה, אכלנו בומבה לפרצוף. אתה משחק בבלומפילד. בומבה, ורק החזקים יוצאים גם כאלה, והמועדון גילה המון כוח, אבל אחרי האליפות הזו התחילה הידרדרות. פה, כי השרד לא נשמר, כי הכל יצריך להתפרק. פה התחילה הידרדרות, פה. והיום לתקן את זה דולב, דרך ארוכה. אבל אפשרית. לגמרי אפשרית. לגמרי. אני אומר לך לגמרי, אני בן אדם אופטימיסט, ואני אומר לך שזה לגמרי אפשרי. מכבי חיפה זה מועדון ענק, עם קהל גדול, ואני אומר את זה סתם, זה באמת ככה. אז בצורה אופטימית זו, כן. לפני שניפרד ונעבור למוזיקה הקצבית, אתה לא חושב כמוני? אני חושב כמוך אחד לאחד. אז למה זה לא קורה? למה, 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 ינקלה? למה, למה, בא לקרוא את הדף? למה, תקרא את הדף, תקרא את הדף. למה, לא, למה? למה? אני לא מבין. מחר בפאנל תוכלו לדבר עוד ולשמוע עוד ריספורט. למה באמת? אתה יודע, לא, אנחנו כבר די. עוד פעם בא לך הולנדי ועוד פעם בא. למה? נישי, סתענה לי. אתה קצת יש דברים מסתרים. לא נדע. בוא הביתה. לא נקרא עד אך. לפני שאתה נפרדים, רגע, רק אותם מסקרים, מה דעתך, הפועל חיפה, אשדוד ביום שבת? 4? משחק סופר קשה להפועל חיפה, מבחן ענק. יותר נכון לומר אשדוד, הפועל חיפה? אני הולך עם הפועל חיפה. כן? כן. קלינגר מצליח שחרר. ומכבי חיפה אשקלון? אתה תהיה במגרש כמובן? מכבי חיפה, כמו תמיד, סופר קשה אבל. באמת. אוקיי. טוב. אם לא, אז מה? אם לא, אז יום ראשון מכתב. חריף. יש לי מכתב מוכן כבר ליום ראשון. תעבוד עליו בסוף שבוע. אני בכל מקרה אגיד אותו. אתה רוצה להגיד למי המכתב? מה עכשיו? שידעו? ליאנקלה. אני רוצה להגיד לו משהו. בסדר, כמה מילים. ת...
תחשוב על זה כל הסוף שבוע. טוב, זה כבר מוכן. תודה, אני לא כותב את זה בכלל. זה מהלב שלי. אתה יודע שבראש, כזה יניב מדמיין דף ריק עם הכותרת, אמצע והסוף, כל השאר זה... תמיד. כן, כן, ככה זה. יאללה, סיימנו. שרון, הכל בסדר. אנחנו עוברים אל מגמיס. אל תפרדי, שרון, אני קופץ לי פה מאחורה. גם ב-107.5. תגיד, אל תעשי לחץ. לא, אוקיי, כל הזמן מחיצה אותי, דרך כלל. אתה יודע שאם אתה משחק בהתקפה של מכבי חיפה, איזה לחץ מקדימה? המגנים רועדים. מה קרה לך? סוף שבוע נעים לכולם. ביי ביי, להתראות. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. בחסות, הכאבים נמשכים, לוקחים אדוויל פורטה.